למי שלא יודע, כנראה בלילה של 10 באפריל 24 נשרף האלווטה. מי שלא מכיר את אלווטה, כמובן לכל שמי שאוהב מטל ובעיקר בלק מטל, אין עניין שלא מכיר את החנות הזאת. חנות של דיסקים אמנם, אבל זה משהו יותר מזה. היום אמנם השם שלו זה נזם בלוד רקורדס, ובשנות ה-90, התחלת שנות ה-90, זה היה המקום מאיפה אברונימוס של מייכם התחיל את ה-Inner Cycle. זאת אומרת, זה לא היה רק מקום של מכירת הדיסקים, זה היה יותר מקום של האלווטה, יש לו גם את את המרתף שלו, הכל כך מוכר וידוע עם הכתובת בלק מטל על הקיר, שבגדול הוא, זה היה המקום ששם אברונימוס והחברים שלו בנו את ה-Inner Cycle, את מה שנקרא את הארגון, אפשר להגדיר, של החבר'ה אלה שבנו את ה-Second Wave of Norwegian Black Metal, את הגל השני של הבלק מטל הנורווגי. משם התחיל ומשם התפשט בכל העולם, קודם כל התפשט גם לסוודיה ולפינלנד וליוון ולעוד מדינות. ואם אנחנו מדברים על בלק מטל, נכון שאפשר לדבר גם על הלהקות הראשוניות, מה שנקרא ה-First Wave, להקות כמו Venom, Merciful Fate, Celtic Frost, Sarcophago, כל הלהקות האלו שקידמו את הבלק מטל כמו שאנחנו מכירים אותו אחר כך. אבל וזה גאו להקות גרמניות כמו Sodom, Destruction וקריאטור אפילו, אבל האמת היא שהבלק מטל כמו שאנחנו באמת מכירים אותו זה ה-Second Wave נורווגיה בלק מטל. זה התחיל משם, מנורווגיה, מה-Second Wave, מהגל השני, ומשם התפשט. ובעיקר אפשר לדבר על האלבום הבלק מטל הנורווגי, הבלק מטל השוודי, הבלק מטל היווני, אולי הבלק מטל הפיני. אלו היו בהתחלה, בוא נגיד, בתי ספר העיקריים של הבלק מטל של שנות ה-90, ואחר כך כמובן הושפעו להקות מכל קצוות העולם. אבל זה העיקר, ו... הכל התחיל לא רק סתם מנורווגיה, התחיל מאותו חנות דיסקים בשם אלווטה, אלווטה בנורווגית זה גיהנום, ותראו איזה אירוניה, שדווקא המקום הזה נשרף. עכשיו אם נשרף טוטלי, נשרף חלקית, זה יש אלה שאומרים שזה נשרף לא כל טוטלי, אבל בכל אופן יש לו נזק גדול, וזה באמת, זה כאילו, זה כמו השריפה של נוטרדאם, לפני כמה שנים בשביל הבלק מטליסטים בעולם. יש את הבדיחה שהם אומרים, אני לא יודע אם זה נכון, שאפילו ורג כתב כבר ציטוט שהוא אומר, I swear I didn't do it. אני מבטיח, זה לא, אני לא עשיתי את זה. אבל בכל אופן אנחנו מקווים, עכשיו גם הם מנסים לעשות found raising, על מנת לבנות את המקום מחדש. חלק כנראה ממנו נשרף טוטלי. ואוקיי, אם כן, אני רציתי עכשיו להקדיש את הסרטון הזה לכמה להקות חשובות של ה-Second Wave of Norwegian Black Metal והאלבומים חשובים ביותר שלהם. נתחיל ממייכם של אברונימוס והאלבום הראשון כמובן שלהם The Mysteries Dom Satanas, ונעבור אחר כך לדארק ת'רון, ופה אני אביא דווקא את האלבום הרביעי שלהם, טרנסילבניאן הנגר, טרו נורווגיאן בלק מטל. ונעבור כמובן לבורדזום, ודווקא אלבום הרביעי עוד פעם של ורג בשם פילוסופים. ואחר כך נדבר על אימורטל, ויכלתי פה לדבר גם על The Heart of Winter, אבל בחרתי ללכת יותר על הדברים הראשונים שלהם, אז החלטתי להביא את האלבום הראשון שלהם בשם Diabolical Full Moon Mysticism.
ו-Emperors, עכשיו לא מזמן, לפני כ-3-4 ימים הם היו ביוון, באתונה. Emperor ודווקא אלבום הראשון שלהם, In the Night Side Eclipse. וביחד עם זאת, אם דיברתי על מייכם ועל דארק ת'רון ועל בולזום ועל אימורטל ועל Emperor, מה שכן חסר לדבר פה זה על עוד להקה אחת, של וואלמנס בנד, שהשפיע כל כך לבלק מטל הזה, הנורווגי של אותו תקופה, זה להקת Thorns. אמנם Blackthorn, היה לי משהו מהדמו הראשונים שלו, שזה אולי יותר עיקריים שאנחנו מדברים על אותו תקופה. יש לי אמנם את האלבום האחד והיחיד שהוציא אחרי שיצא מהכלא, האלבום הספציפי Thorns, שזה טיפה יותר דסטי על בלק מטל כמובן, אבל אם דיברתי על הלהקות האלו אי אפשר גם לדבר על Thorns. כמובן פה אני לא מדבר על להקות כמו גורגורוף וכמו Hades Almighty, אחר כך נפלו להיות כאילו על עוד להקות של בלק, עוד דודכם מגארד, עוד להקות שחיו באותה תקופה או שהם היו גם שמה, דיברתי על האליט שבאליט, שמבחינתי זאת אי, אני חוזר, מייכם, בורזום, דארק ת'רון, אימורטל, אמפרור ות'ורנס. אז מישראל, מירושלים, סטי מטל וסטי חבי.